הנה לידי ועם חברים פה בחוף הים. תראה, הרבה זמן אתה לא היית בחוף, נכון? אתה אומר, כמה זמן לא היית? שנתיים. שנתיים לא היית בחוף. תראה משהו, עכשיו לקחו את החוף. החוף שייך להם, לממשלה, לא שלנו. והחוף צריך להיות של העם. ככה שאנשים יבואו, יענו, תורפו כל המכוניות, זה בסדר, אבל מה? מגבילים אותך פה, עושים לך כנסות, אנשים באים ליהנות בים. הנה, תראו את הבחור הזה, הוא נהנה עם הכלב. כבר, אבא שלו אוכל כנס 500,000 שקל. ויש לו את כל השבת, את כל החג. מה אתם אומרים? תראו איזה בחורה נחמדה שם גם כן, ותראו פה אנשים נחמדים, דגים, באים ליהנות בחוף הים. זה החוף שלנו למעשה, החוף לא שלך ביבי, החוף לא של ביבי, החוף לא של ביבי, החוף של ביבי? שואל אותך באמת, החוף של ביבי? של הממשלה? לא. של מי החוף הזה? החוף שלנו, נכון? אני תכף יעבור בין האנשים. הנה החוף. אתם רואים? לכל זה עולה לפייסבוק. אני מזדיין את הממשלה הזאת, המזדיילת. יש לנו ממשלה מזדיילת. הנה, תראו אנשים. הנה. טוב.